ברוכים הבאים לחצר המשולבת של העצלנים, האיגואנות והצבים. כל בעלי החיים שנמצאים כאן הגיעו מדרום אמריקה, ולכן הם חולקים ביחד מתחם משותף. עוד מעט נראה את העצלנים שלנו מקבלים את ארוחת הבוקר שלהם, וגם נשמע עליהם עוד כל מיני עובדות מעניינות. בואו נכיר קודם כל את שני העצלנים בחצר, שון הזכר ולייזי הנקבה. עכשיו הם נמצאים בתוך הבית המחומם שלהם. רוב שעות היממה הם אוהבים להיות בתוך מתחם מחומם, אבל כשהם רוצים, הם יכולים להסתובב בכל החצר, על החבלים ואפילו לרדת למטה אל הקרקע. עצלנים חיים רק על העצים. רק לעתים רחוקות הם יורדים אל הקרקע, בעיקר כדי לעשות את הצרכים שלהם. אבל אחר כך הם חוזרים ומבלים שם את רוב הזמן. הם ישנים 16 שעות ביממה. שון ולייזי, שני העצלנים שלנו בספארי, אוהבים לישון כשהם מחובקים. בטבע, אם מגיע זכר שמנסה להילחם נגד זכר אחר כדי להשיג את הנקבה שלו, שניהם מנופפים אחד לשני בידיים עד שאחד מהם מתעייף ועוזב. וזה מבחינת העצלנים מאמץ מטורף. הפרווה של העצלנים היא בית גידול לעוד הרבה מאוד חיות. מתקיימת עליהם מערכת אקולוגית שלמה שכוללת עצות, פטריות, גם שחלים ואפילו חרקים. הם כמובן מוגדרים כבעל חיים שעתידו בסיכון, והאיום העיקרי הוא האדם שמחרב את יערות הגשם שלהם. תודה שהייתם איתנו כאן בחצר העצלנים. הכנו לכם עוד הרבה מאוד סרטים מקסימים עם תנובה. אתם מוזמנים לצפות ולשתף.